תלמידי התיכון שהגיעו היום לכנס להעצמת האזרח באוניברסיטת תל אביב זכו לראות זירת התגוששות בין הפוליטיקאים כשאחד מכפיש את השני. הרצוג סיפר להם כי יחיו ברחוב אם נתניהו ימשיך להניג את ישראל, וכחלון גילה להם כי הבעיות של האזרחים לא מעניינות אף אחד מהפוליטיקאים. ואם זה לא מספיק, פעילי מרץ ביחד עם הסטודנטים הערבים יצאו בהפגנתיות בזמן נאומו של השר בנט. ירון אברהם על זירת ההתגוששות הפעם באוניברסיטת תל אביב. את כמות השחיתויות הגדולה ביותר. בזה אחר זה עלו מנהיגי המפלגות היום לנום בכנס של המרכז להעצמת האזרח, והפכו את הבמה הדמוקרטית לבמה של השמצות הדדיות. את מי הוא לא האשים השנה על הדיור? את מי? הוא האשים את אולמרט, את התקשורת, את כל העולם. לא היה לו זמן. הוא ראש הממשלה, הוא היה צריך לבוא עם פתרונות לדיור, ואנחנו מציעים תוכנית דיור מקיפה שמהר תוריד את מחירי הדיור ותאפשר לכם דירה לפני שאתם תהיו ברחוב. הרצוג במינכן מדבר על ההגעה של נתניהו לבית הנבחרים, אבל בתל אביב הוא מדבר על אי ההגעה של האזרח לבית הנחשף. בהזדמנות שנוצרה היום יש מי שמסיר לחלוטין את הכפפות. לא אחד בקונגרס, השני במינכן, והשלישי אני לא יודע איפה. שם לא פותרים את בעיות יוקר המחיה של מדינת ישראל. חברים, יוקר המחיה של מדינת ישראל נפטר פה בתל אביב, בירושלים, בנתניה, בראשון, במעלות ובבאר שבע. מבחינת יאיר לפיד מדובר בכנס נוסף, עוד כנס שבו כמעט הכל מתוסרט ומוקפד, כולל הסיסמאות הרגילות. בהתחלה אלה נראו כמו הבחירות הכי מיותרות שהיו פה אי פעם. אבל מערכת הבחירות הזו הופכת לגורלית. לא לכולם זה היה כל כך קל אל מול תלמידי התיכון. שוב בנט נואם, שוב הנאום מתפוצץ, הפעם על ידי פעילי מרץ וסטודנטים ערבים. זה תמיד הדרך של השמאל לברוח. תברחו, אנחנו לא בורחים. מי שרוצה לברוח, שיברח. מי שרוצה להישאר ולהילחם, יישאר וילחם. אז נפתלי בנט שוב מקבל את אפיזודת היוטיוב התורנית בדרך הבטוחה לסרטון לא מתנצלים נוסף מבית היוצר של הבית היהודי. את התחמושת על הליכוד בנט זורק בינתיים במסורה, אבל על ריב תורן הוא כמובן לא מבטר, והפעם עם יעקב פרי שרמז לקלות דעתה של הילד שקד. אז מה יעקב פרי אומר על הרעיון של למנות את הילד שקד לתפקיד שרה לביטחון פנים בממשלת ישראל? הוא אומר, הילד שקד חסרת ניסיון. הוא אומר, לילד שקד אין את שיקול הדעת. בואו נדבר על כמות הניסיון שהיה ליאיר לפיד כשהוא בא להיות שר האוצר. כמה ניסיון כלכלי היה לו? שמעתם מי שרוצה תיק האוצר? תיק החוץ, תיק, אני יודע, ביטחון, תיק ביטחון פנים הבוקר. האוצר לא. למה? כי שם צריך לעבוד, שם צריך להילחם. ותלמידי התיכון שבאו לשמוע קצת על מונחים זניחים כמו מצע ואידיאולוגיה, הם שמעו בעיקר דיבורים על כיסאות ותיקים. ובעצם זה מתכתב עם הקמפיין של כלל המפלגות. אדוני ראש הממשלה, המזון התייקר. אתה עוד פעם מדבר עם עצמך בטלפון? מה? ראש הממשלה, אנשים לא מצליחים לגמור פה את החודש. זה אמיתי. נו, באמת. ראש הממשלה, נחש מה הבנקים עשו. ומה עכשיו? סיפרו טייקונים במיליונים. ראש הממשלה, 1.5 מיליון אנשים רעבים. די! אבל אני מאכיל אותם כל יום. כולנו כבר מזמן הבינה שאין מנוס אלא מחדירה אגרסיבית אל האלקטורט בליכוד. זה משותף להם ולמחנה הציוני, שגם שם זונחים את לפיד ומתמקדים בראש הממשלה נתניהו. ביבי נתניהו מסתובב מזה מספר שנים עם חבילת מרגרינה על הראש. מולנו כאן ניצב מפעל מרגרינה. מולנו נמצאת עמותת המיליונים של נתניהו. לא תמיד ההחלטה שלהם בהכרח חכמה. יש במפלגה מי שסבור לדוגמה שההפגנה כמו שנערכה היום מול משרדי ישראל היום רק משרתת את נתניהו. היא משאירה בכותרות את סיפור העמותות מהשבוע שעבר. לילה פגעה רקטה, פגיעה ישירה בבית באשקלון, ו-26 איש נפצעו. אז מה, ביבי? שנים שהחמאס חופר מנהרות מתחת ליישובים שלנו בעוטף עזה. אז למה? חיכית? היה צריך לתת להם בראש
ובזמן. 37 ימים לבחירות והקמפיין פרסונלי מאי פעם, דיבורים על תיקים, פופקורן וסמיכות פליז מול הטלוויזיה, מבחינת נתניהו, שרק יימשך בדיוק כך.